יופי תומי. עכשיו תקבל את הכדור שלך. טוב מאוד. עכשיו תעשי לו עם המגלשה היותר גדולה. איזה? ששם. פה אין לך כדור. תזהרי רק שאת לא דורכת עליו. זהו. סבבה, חכי שהוא יראה ואז תגלגלי. רגע אלכס, שנייה. עכשיו. הופה. וואו! אלוף הגליצ'ים. יפה מאוד. יופי! בקדימה. הולך על הקדימה. וואי. זה משוקע. אני אבא. קופץ משהו. אלכס, דורך. כדור. יופי, יופי. אורן. יופי. תמי. עכשיו רגע, חכי, תגלגלי אליי. לשם. לא, אליי והוא יגלץ' חזרה. בוא. נתקע בפינה. בוא. יופי. טוב מאוד. טוב מאוד, אש על הגולש. ירדתי ממך. תומי החמוד. אוי, תומי. נכון תומי? תגיד. נכון? לא, תגיד, נכון? אתה כזה חמודי. מודמוד. תומי, כזה חמוד. תאמינו לי שהוא דבר הכי חמוד. זה הדבר הכי חמוד בעולם, באמת. זה דבר